המושב הבא הוא תכנון פיתוח מרחבי, ויש לנו ארבעה דוברים שעוסקים יום יום בנושא הזה. הדובר הראשון היא פרופסור שמאי אסיף מהטכניון, מהפקולטה לארכיטקטורה ובינוי ערים ומהמכון הטכנולוגי לישראל, שידבר איתנו על ישראל 100, מבחן איכות. תודה, אני מתנצל בפני כל הקהל על זה שהשקופיות האלה התכווצו, לא חשוב. למי שיש לו בקיאות בתחום המרחבי, ישים לב, כל השאר לא ישימו לב, אבל זה בסדר. שלוש הערות מקדימות. אחת, אני בהחלט מחמיא לשלומו על זה שעשה את הסדר המתבקש וחילק את המושבים לגיאופוליטיקה, הון אנושי, חדשנות, מרחב, אבל כמובן כשאנחנו באים לעסוק בתכנון ולחשוב על העתיד ומה לעשות בו, בעצם צריך מהר מאוד מאוד לשבור את החומות האלה שבין הסילוסים שאנחנו כולנו מדברים עליהם, ולכן מבחינתי זאת חלוקה שהיא מלאכותית, וגם התיוג שלנו, שלי נניח פה, כמי שעוסק בתחום המרחבי, הוא בעיניי לפחות קצת מלאכותי. להפך, אני רואה בתחום המרחבי כאיזשהו מנוף כדי להסתכל בראייה כוללת ולפתור את הבעיה הזאת שהפיל שראינו אצל משה שחף, או אצל, כן, נדמה לי שאצל משה שחף ראינו את הפיל, לא, אצל אבי וייס ראינו את הפיל, וזאת הבעיה, ואנחנו נחזור להפיל גם במצגת שלי בהקשר אחר. אבל זה הדבר השני. הדבר השלישי שאני רוצה לומר, כי הערה מקדימה, זה מתחבר כן לדברים שמשה שחף אמר, ולהגיד לו שאם נדאג לאיכות של המרחב הזה שלנו, של המדינה הזאת שלנו באופן כללי, לאו דווקא לצד המרחבי, אלא אם נדאג לגיאוגרפיה שלנו כאן, של מדינת ישראל, אם נדאג שתהיה מדינת איכות, אז אני מאמין שספינת האוויר, הצפלין שלו, לא תברח למקום אחר. ולכן אני קראתי להרצאה שלי היום מבחן האיכות, למרות שהיא מסתכלת באופן הרבה יותר רחב על דברים רבים נוספים. אז קודם כל נתחיל מנקודה אחת שהיא חשובה לחשוב עליה, וזה הכמויות. לדבר על הכמויות, אני אוהב, כפי שתראו בהרצאה, אני אמעיט מאוד לדבר על כמויות, אבל בכל זאת משהו צריך לומר. אנחנו מדברים על הכפלה במהלך אותם 30 שנה עד שנהיה 2048, ישראל 100. אנחנו מדברים על הכפלה של כל מה שבנוי, כל מה שמפותח במדינת ישראל. לפחות הכפלה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על עוד מדינת ישראל שצריך להקים על המדינה הזאת. אגב, אמירה שלא אני המצאתי אותה, לא אני הראשון שאומר אותה, אדם מזור אמר אותה לפני 20 או 30 שנה, אבל האסימון לא נופל, וחוץ מזה, כיוון שזה טור גיאומטרי, להכפיל את מה שאז, זה יותר פשוט מאשר להכפיל את מה שעכשיו. מי שמבין קצת באלגברה, כן, ואני מניח שאנשים כבר שכחו פה אלגברה, אז זה המצב. ובכן, אז זה דבר ראשון, יש לנו אתגר עצום להכניס פה במדינה הזאת פיתוח, שהוא להכפיל הרבה יותר מאשר, יותר מאשר פיתוח האוכלוסייה. כן, הגרף הוא גרף שמקביל לגרף של הצמיחה במשק, 4%, תעשו את החשבון, ממוצע, זה המצב. יותר מזה, את מה שקיים היום, כן, צריך במהלך הזמן הזה, חלק גדול ממנו יגיע לפרקו, צריך לשקם, לשפץ, לחדש, להחליף, הרבה דברים צריכים לקרות איתו, וזה אתגר ענק, יש לנו בפנינו אתגר ענק, ויש בו כמובן המון סכנות. כי בקצבים האלה, שהם בערך פי 2 עד פי 4, תלוי איך מודדים, לא ניכנס לזה, יש פה אנשים, אנשי סטטיסטיקה, אני לא אכנס לזה. בכל מקרה, זה אומר שיש לנו סכנה גדולה, אפריורי, בלי להוכיח את זה, כולם מסכימים שיש סכנה גדולה לאיכות של מה שייבנה פה. ואז נשאלת השאלה, מה נשאיר לדורות הבאים? אם התפקיד שלנו כאן הוא היום להשאיר לדורות הבאים, לא רק לנו להווה לדאוג שהכל יהיה טוב ונחמד ואיכותי, אלא גם לדורות הבאים, מה אנחנו משאירים לדורות הבאים? וזאת השאלה הגדולה, ולכן
אנחנו צריכים להסתכל על האיכות. קצת היסטוריה בשביל לתת לכם קצת רקע קצרצר בעניין הזה. תוכנית שרון, יש עכשיו תערוכה במוזיאון תל אביב, ביתן אלנה רובינשטיין על, תוכנית, על אריה שרון, בין השאר עשה את תוכנית ישראל, פיתוח פיזי לישראל. לא ניכנס לעניין, אבל תהליך שהיה ב-51, לקח 40 שנה עד שהגיעו שנות ה-90, ואז הגיעו והתחילו לחשוב עוד פעם בחשיבה אסטרטגית כוללת ארוכת טווח למדינת ישראל. ארוכת טווח אז היה 2020, ותמ"א 31 הייתה הראשונה שהיא הסתכלה רק 5 שנים, אחר כך באה תוכנית 2020 שהתחילה בטכניון, ואחר כך התפתחה והפכה להיות נכס של המדינה, כן, והמועצה הארצית אימצה אותה, שהייתה תוכנית אב לא סטטוטורית, ואחריה באה תמ"א 35, שצריך לציין, פרופסור אריה שחר ואנוכי עמדנו בראש הצוות, פרופסור אריה שחר, זיכרונו לברכה, שהאולם הזה מכיר אותו היטב, אנחנו כולנו, רבים מאיתנו מכירים אותו היטב, הוא לצערי כבר לא איתנו, אבל עבדנו ביחד כדי לבנות את התוכנית הזאת, אבל כל התוכניות, כל שלוש התוכניות מצד ימין, הם תוצר של שנות ה-90 פחות או יותר. חשיבה של הצוות, גם שלמה היה שותף לצוות הזה ועוד רבים אחרים, הייתה חשיבה שבעצם הייתה חשיבה של שנות ה-90. התהליך מאז שנת 2000 עד 2005, שהתוכנית אושרה, הייתה למעשה רק תהליך של אישור ושל עבודה מול הרשויות כדי לעשות את זה, אבל בסך הכל זאת הייתה החשיבה. ושם באמת, בתוך התוכניות האלה, באמת התפתחה ראייה הרבה יותר רחבה מאשר הראייה הפיזית הרגילה שלפניה, לא רק שימושי קרקע, אלא עיסוק לא רק בשטחים, אלא ברשתות, במקומות, וזה שקף ישן שלפני 20 שנה, המקומות והערכים, ההזדמנויות, הקונפליקטים, התהליכים, הדינמיקה של העניין, המשאבים, המתחמים, הדפנות, כל זה היו דברים שכבר התחילו להתגבש אז. נוצרה שפה חדשה שאמרה לא עוד שימושי קרקע, אלא בואו נדבר ביחסים שבין שימושי הקרקע, במתחים ביניהם ובמה שהם עושים זה עם זה, ולאו דווקא בתחום הפיזי, אלא בכל מרחב התחומים. ובאמת בצורה כזאת פיתחנו את התוכנית עד כדי באמת ראייה אינטגרטיבית, למשל עם נושא התחבורה, שזה היה חידוש גדול אז כדי להסתכל על המרחב גם באספקטים של הראייה התחבורתית, אבל גם נושאים של כלכלה ופרדיגמה חדשה כלכלית וגם נושאים של חברה, שבה טבענו את המושג, שלמה היה אחראי למושגים של ייחוד תרבותי ושיתוף תפקודי, שבהחלט יש לו כוח גם נכון להיום, אבל בהחלט צריך לחשוב קדימה בעניין הזה, זה הדברים. וכשעשינו את הבדיקה בשביל רק לסכם את הקטע הקטן הזה של ההיסטוריה, ואמרנו בואו נסתכל ונראה פיזית, אם נתפתח לפי, בסכמה העליונה, אם נפתח, עשינו איזשהו תרגיל ממוחשב, אם נפתח לפי הכללים של תמ"א 35 את המדינה, ככה תתפתח ההתיישבות, זה האדומים שלמעלה, ואילו השימור, השטחים הפתוחים, הירוקים, המסדרונות האקולוגיים וכל הדברים האלה יהיו כפי שאנחנו רואים את זה למטה. זה היה המצב, הרבה דובר על ערכים, ביניהם גם ערכים ירוקים כאלה ואחרים, אבל לא רק. ובאנו ואמרנו, אם אנחנו שמים זה על זה את שניהם, אנחנו רואים שהם משתלבים כפפה ביד, כפפה ליד, וזה אמר דבר אחד מאוד חשוב בתוך התפיסה שלנו, שהיא שונה מהתפיסה של 2020, אני רק אזכיר את זה במילה. 2020 אמרה, יש נדירות קרקע, יש בעיה, הקרקע הולכת ועוזלת, צריך לשמור, ולשמור על הקרקע, ולעבוד בצורה מאוד מאוד מחושבת בעניין הזה. זה נכון, זו הייתה תרומה ענקית של 2020 בשנות ה-90, אבל מאחורי העניין הזה הייתה גם סכנה גדולה שלצערי הלכה והתממשה. כי ברגע שיש נדירות של איזשהו מוצר, מיד יש מלחמת הכל בכל. כולם נלחמים עם כולם. הערבים נגד היהודים והיהודים נגד הערבים, והעירוניים נגד הכפריים, וקרישי הנדלן מול הירוקים, מי לא. ואז נוצרה מלחמת הכל בכל, כל מי שיכול לשים רגל, שם רגל, ובמידה רבה אנחנו לפחות ראינו את הדברים אחרת. ואמרנו, תכנון בא כדי להשקיט את המערכת, תכנון בא
כדי ליצור סינרגיה ולא ליצור קונפליקטים שאינם חיוביים עד כמה שהוא יכול. ובתמ"א 35 אנחנו באנו והוכחנו שיש מקום לכולם. זאת בעצם הייתה הסיסמה שלנו. יש מקום לכולם, גם לערכים וגם לאנשים וגם להתפתחות הכלכלית וגם להתפתחות החברתית וגם להתפתחות הדמוגרפית וכולי. והוכחנו את זה שאם עובדים לפי הכללים של התוכנית שנקבעו בספר הלא עווה של התמ"א, אפשר לעשות את זה. עד כאן באמת היסטוריה. עוד דבר אחד צריך לומר, שלתוך הסיפור הזה דיברנו לא רק על האישור של תמ"א 35 כתוכנית סטטוטורית פיזית לפי חוק התכנון והבנייה, אלא סט שלם של הנחיות מדיניות בכל התחומים, בתחומי הסביבה ובתחומי השטחים הפתוחים ובתחומי הכלכלה ובתחומי החברה ומדיניות קרקעית ומדיניות מוניציפלית. כל זה היה בספר שבאנו ואמרנו, זוהי תוכנית אסטרטגית, זאת לא תוכנית פיזית בלבד, אלא תוכנית אסטרטגית כוללנית, וצריך לומר עכשיו בואו נתקדם לימינו. ההיבטים הפיזיים של התוכנית עבדו ועובדים יחסית היטב, ההיבטים האחרים הרבה פחות טוב. הממשלה לא השכילה, למרות ההחלטה הזאת, שהיא החלטת ממשלה, לא השכילה ליישם בקצב הנכון ובצורה הנכונה את אמצעי המדיניות האחרים שלאו דווקא היו פיזיים. בקטע המקביל היא הייתה מאוד חזקה, בקטע המאפשר, המפתח, בתקציב המדינה, במדיניות כלכלית, מדיניות חברתית וכולי, היא פיגרה מאוד בהיבטים האלה, כולל בתחבורה, היא פיגרה מאוד ועדיין יש דרך ארוכה כדי ללכת. וזאת מסקנה מאוד חשובה שאומרת צריך לחשוב בראייה כוללנית ואסטרטגית. עוד דבר אחד שהתוכנית הזאת לא עשתה, וזה שלא נכנסה, התוכניות האלה לא נכנסו, להבדיל מהתוכנית של אריה שרון משנות ה-50, אל התכנון של השכונות עצמם, של המתחמים העירוניים והכפריים והפרבריים, והשאיר את זה למערכת של משרד הבינוי ושיכון, מנהל מקרקעי ישראל, היום רשות מקרקעי ישראל, או לסקטור הפרטי. ובאמת אחת הבעיות הגדולות שאנחנו חווים היום זה שלמרות שהמבנה המרחבי הכללי של המדינה פחות או יותר מסתדר עם העקרונות של תמ"א 35, שזה בסך הכל דבר שהוא טוב, המתחמים הבנויים יש להם הרבה מה לעשות וללכת כדי להיות טובים, ויש לנו פה הרבה מאוד בעיה. עוד ניקח עוד כמה דקות ובכן נחזור להיום. מאז שנות ה-90 של המאה הקודמת אמרנו לא נעשה מהלך תכנוני אסטרטגי כולל שמכין את ישראל למהפכה. תהליכי התכנון בשנים האחרונות הם מתוך תחושה של מצוקה במפוזר ובפיצול. בחודשים האחרונים נכון מנהל התכנון במשרד האוצר והמועצה הלאומית לכלכלה מקדמים מהלך שמבקש להתמודד לצורכי הדיור. יש מקום להרחיב לתוכנית אסטרטגית כוללת, והערכה היא שהכמויות והמספרים האלה אכן ימומשו, ובקצבים של פי שניים או פי ארבעה, כפי שאמרתי. והמבחן האמיתי הבא של ישראל הוא על כן מבחן האיכות. ישנה הזדמנות, אני לא אפרט אותה, אתם יכולים לקרוא את הדברים על זה, יש הזדמנות מצוינת, גם של מודעות, גם של ידע חדש, גם טכנולוגיות חדשות, אתם כולכם מכירים את הדברים, כלי עיצוב וייצור חדשים שיש לנו היום, שינויים מואצים במרחב שהם בהחלט דינמיים, יכולים להיות לצורך חיובי, מוכנות של אנשי אקדמיה ותכנון, שבאו וחברו כדי באמת לשאול את השאלה, איך בונים פה עוד ארץ. ואז מה שנעשה, מה שעשינו, לפני כמעט שנה, חברנו שבעה מוסדות אקדמיים. אתם רואים את הרשימה, אתם רואים את האנשים מתוכם שעוסקים בעניין הזה, ואמרנו בואו נפתח ביחד, קודם כל את המתודולוגיות, ואחרי זה את כלי התכנון, ואולי בסופו של דבר גם תוכנית אסטרטגית, בתקווה יחד עם הממשלה, כדי שיהיה לנו תוכנית אסטרטגית ל-2048, כפי שאנחנו כולנו שואפים, ומה שאנחנו עושים פה היום זה אחת החוליות החשובות של התהליך הזה, באמת להסתכל ולחשוב אסטרטגית. לזה חברו מטריה של האיגודים המקצועיים הרלוונטיים, איגוד המתכננים, עמותת הדרוזים, אתם רואים את הרשימה, לא אפרט כי הזמן קצר, ובנינו איזשהו תהליך שהחשוב, מה שנסתכל כאן זה על ההשתתפות, תהליך ההשתתפות, שבחלקו הוא פסיבי על ידי קריאה באמצעות עקבות דיגיטליים, אני לא חושב שאני צריך לפרט, והשתתפות אקטיבית של קהלים מגוונים, אמצעים מגוונים ברשתות חברתיות, זה לפנינו, העובדים על השיטה הזאת, על העניין הזה,
קריאה באמצעות עקבות דיגיטליים. אנחנו רוצים ללמוד מגוגל ופייסבוק שיודעים עם אמנם הרבה משאבים כדי להבין כל אחד מה רוצה ואיך רוצה וכולי, ולגייס את זה לצורך ההבנה שלנו מה באמת נכון וטוב לעשות במדינה. ובאמת נבנו במהלך החודשים האחרונים שבע מתודולוגיות שאני לא אפרט אותן. הראשונה, זיהוי תסריטים אפשריים ככלים להתמודדות עם אי ודאות וליצירת אסטרטגיה לפיתוח מרחבי רב מפלסי, זה חלק ממה שאנחנו עושים היום, אבל הגדרת קווים אדומים, שילוב של שימושים ופעילויות מרחב ליצירת משטר מרחבי חדש שייתן מענה בר קיימה לשינויים טכנולוגיים בלתי צפויים, שימו לב כל מילה כאן חשובה, ועוד ועוד אלמנטים, דיבור על אוטופיות, על רעיונות באמת ברמות שונות וגם על השיח עצמו, איך אנחנו מפתחים את השיח בצורה נכונה כחלק מתוך התהליך. בנינו צוות נגישות שמנסה לשבור את הפרדיגמות הקיימות של ההבחנה הזאת ברכב פרטי לרכב ציבורי ולעשות את השילוב הנכון גם לאור הטכנולוגיות המתפתחות. בנינו צוות של השתתפות שכבר אמרתי לגביו מילה בנושא של העקבות הדיגיטליים והשימוש ברשתות החברתיות. ובסופו של דבר אנחנו רוצים לעבור מכמות שהיא חשובה לאיכות. בעניין הזה, קודם כל, לשנות סטיגמה. איכות זה לא בהכרח שווה יקר. להפך, אם עושים איכות, אז עושים את זה גם, חוסכים הרבה משאבים, אם חושבים לטווח ארוך. איכות זה לא לאט ובירוקרטי. אני יודע להגיד לכם כמה איכות אפשר להרוויח אם עושים את זה בזמן קצוב ובצורה מסודרת. להסתכל גם על השכונות ועל הרקמות העירוניות. וליצור מרחבי חיים איכותיים לפרט ולקבוצות מגוונות, איכות מרחבית, איך להגדיר אותה, זאת שאלה אחרת, ואולי מילה אחת גם על הנושא של התכנון והבנייה, הם ההייטק של המחר. קצת התקשר למה שדובר כאן קודם, דובר כאן קודם על כך שההייטק הוביל את המדינה, הוא היום כמובן 10-12 אחוזים, בהיסטוריה תחום התכנון והבנייה היה המוביל במדינה, היה הקטר שהוביל את המדינה, עם הגברה של פי שניים ופי ארבע בקצבים שאנחנו מדברים עליהם, יש להניח שהנושא הזה של התכנון והבנייה שוב יהפוך להיות הקטר המוביל את המשק, והיום הפריון נמוך מאוד, המצב ביחס ל-OECD הוא במילים הכי פשוטות שאני יכול לומר על הפנים, כן? ויש מקום לעשות פה מהפכה ענקית וזה חלק מתוך העניין. ויש כלים שעושים את זה, הנגישות כמובן, וגם צריך באיזשהו מקום להגדיר מדיניות איכות לאומית, שיבוא צוות והממשלה תחליט החלטה ולהגיד אנחנו שנת ה-70 למדינה, זאת שנת האיכות, או מעכשיו העשורים הבאים הם עשורי איכות, כי זה בעצם יהיה המבחן שיחזיק אותנו כאן ואת הנכדים ואת הילדים ואת הנכדים שימשיכו להישאר כאן, ויש כאן כל מיני רעיונות איך עושים את זה. יש בעיה גדולה של הגדרת האיכות, מה זאת בכלל, איך מגדירים את האיכות, לא ניכנס לזה, אני כבר סוגר. ועוד מילה אחת, שוב, הבטחתי לכם פיל, אז יש פיל, ובאשר לפיל שבחדר, יש לנו בעיה גדולה, אנחנו, אין לנו גבולות ברורים, יש לנו יהודה ושומרון ועזה במידה רבה, שבהחלט משבש לנו את הראייה הטובה של איך עושים כאן מדינה טובה להרבה מאוד זמן, והגיע הזמן שלפחות אנחנו בחבורה הזאת שמתכנסת כאן, ובחשיבה האסטרטגית שלנו, לא נתעלם מהעניין הזה ונביא פתרונות, ואני אומר אולי תכנון טוב שמביא בחשבון את המורכבות של המציאות וגם את קצבי השינוי שלה יציף פתרון שמדינאים מתקשים לייצר. אני מתנצל על האופטימיות, יש פה אמירה על הזכות לאיכות, איכות היא לא מותרות אלא זכות בסיסית, ואני יכול לדון בזה לא מעט, אין לי לזה זמן. יש פה כל מיני דוגמאות, איך עשינו תוכניות שיכולות להכפיל ועדיין לשמור על האיכויות שלהם, אם זה בטכניון, אם זה במקומות אחרים, אם זה באמת לעשות דברים מתחת לקרקע, לא ניצלנו את תת הקרקע עדיין מספיק, ויש הרבה חשיבה בעניין הזה, סטודנטים עושים כבר הרבה מאוד עבודה על העניין הזה, איך באמת מסתכלים על תת הקרקע ומשאירים את המרחבים שלנו שימשיכו לפרוח, קרום כדור הארץ הוא קרום יקר מאוד לכולם, לא מצינו את המרחב הימי, שהוא יותר גדול מאשר המרחב
יבשתי של מדינת ישראל, וצריך להסתכל על מדינת ישראל בראייה הזאת של מרחב שהוא גם ימי וגם יבשתי, וזו המפה החדשה של ישראל שפיתחנו, ועוד רעיונות גדולים וחשובים. בסופו של דבר, האיכות זה העניין, ואני מביא לסיכום את השקף האחרון, של שקף שאני סוחב איתו כבר הרבה מאוד שנים. אני תמיד מתנצל כשאני מביא אותו, כי הוא נשמע מאוד אופטימי, אבל זה מה שצריך לעשות, צריך ליצור איזון דינמי בין צמיחה מצד אחד לבין פיתוח מואץ, כפי שראינו מצד שני, לבין סביבה הוגנת יותר, נגישה יותר, בטוחה יותר, חסונה יותר, מכבדת יותר, רגועה יותר ומתחדשת, וזה הסיכום של מבחן האיכות. תודה רבה. תודה רבה לשמי. זו הייתה דוגמה לכך שאיכות לוקחת גם זמן. הדובר הבא הוא פרופסור רן פייטלסון, מחלקה לגיאוגרפיה ולבית ספר לימודי הסביבה באוניברסיטה העברית. בבקשה. אני אתנצל מראש אם אני לא אהיה אופטימי כשמי. ומאחר שנדמה לי שרוב האנשים פה הם לא אנשי תכנון, אז אני אגיד כמה מילים בתור בסיס. זה כשאנחנו אומרים את המילה תכנון, למה אנחנו מתכוונים. אז יש כל מיני סוגים של תכנון. יש תכנון יוזם, זה התכנון שבא לכוון השקעות ולעשות דברים. יש תכנון רגולטיבי, שמה הזכיר את התחרות על הקרקע. אנחנו מדינה קיצונית בראייה עולמית מבחינת התחרות על משאבי הקרקע. גם אנחנו אחת המדינות הצפופות בעולם, אנחנו גם מצטופפים יותר מצפופות אחרות, נגיד אם אנחנו משווים את עצמנו ליפן או להולנד, אז קצב גידול האוכלוסייה שלנו הוא משמעותית יותר גבוה. ויש לנו מערכת ביטחון, יש פה כמה נציגים שלה. מערכת הביטחון זה בערך חצי משטח המדינה, הוא בשליטת מערכת הביטחון, כלומר כל הפעילות האזרחית בעצם היא על חצי משטח המדינה. יש לנו מערכת ביטחון שהיא חריגה לגודל המדינה, אין מדינות כאלה קטנות עם כזאת מערכת ביטחון, עם כזאת תפיסה קרקעית, וצריכים להסדיר, כמו שמאי אמר, הקרקע משאב קשיח, היצע קשיח, ביקוש עולה, כולם מתחרים על הקרקע, צריכים להסדיר את זה, זה התכנון הרגולטיבי שבה הוא תכנון מסדיר את השימוש בקרקע. חיתוך אחר זה האם אנחנו מסתכלים על תכנון סקטוריאלי של סקטור משוים או תכנון מתכלל שבא לקשר בין הסקטורים השונים. בראייה היסטורית או בראייה כללית אנחנו רואים שכל ארבעת הרביעים האלה, כל האפשרויות קיימות. כלומר, ואנחנו רואים אותם שהיו בתקופות שונות במקומות שונים בישראל, כולל היום, נגיד תכנון סקטוריאלי יוזם, דוגמאות, תוכנית אב למשק המים, תוכנית אב לרכבות, כדומה, תכנון מתכלל, נזכיר תוכנית שרון, שמה הזכיר אותה, וכנ"ל בתכנון הרגולטיבי, יש לנו גם סקטוריאלי, גם מתכלל. אם אנחנו מסתכלים היסטורית, ושמה הזכיר כבר את תוכנית שרון, תוכנית שרון הייתה תוכנית יזמית מתכללת, עם חמשת זרועות התכנון, עם אזורי ההשפעה, שזה בעצם החלוקות המרחביות, ותוכניות אזוריות ויישוביות וכדומה, וכמובן לא נכנס לפרטים. בפועל, אבל, קרה משהו אחר. כלומר, בפועל אנחנו מסתכלים מה קורה בשנות ה-50, ה-60, אז יש לנו בינוי של ערים חדשות, שוביל את זה משרד השיכון, חלק על פי תוכנית שרון, חלק לא. מקורות בונה את המוביל הארצי ומערכות המים, מאץ בונה את הכבישים, ויש עוד עולם לא ממשלתי, החצי ממשלתי, מחלקת ההתיישבות, בונה את תוכנית יישובה של הארץ ומשנה את פני הארץ בהתיישבות הכפרית, לא בקשר עם הזרועות האחרים. כלומר, אנחנו רואים בפועל תכנון יוזם וסקטוריאלי שכזרועות שונות עושות דברים שונים במקביל. יש יוצא מהכלל אחד, שזה תוכנית חבל לכיש, ששם היה באמת ניסיון לתכנון יוזם משולב, אזורי, עם קריית גת והיישובים שסביבה, אבל זה היה יוצא מהכלל שמעיד אולי לכלל. התכנון המסדיר, הבסיס שלו זה חוק התכנון והבנייה, שאם קוראים את חוק התכנון והבנייה, מדובר על התוכנית הארצית שהכוללת. בפועל מה שקרה זה עשו תוכניות מתאר ארציות סקטוריאליות. תוכנית ארצית לדרכים, תוכנית ארצית לנתב"ג, תוכנית ארצית לשמורות טבע וגנים לאומיים, תוכנית ארצית לחופים וכדומה וכדומה, כל שורה שלמה של תוכניות ארציות סקטוריאליות. הכינו אותו אמנם תוכניות מחוזיות, אבל הם, הדור הראשון לא התייחסו אליהם, בעצם היו צילום מצב. מה שכן קורה בשנים האלה לאחר חוק תכנון ובנייה, עוד פעם יש לנו כמה יוזמות גדולות, פינוי צה"ל מסיני, מפעל המצפים, ההתיישבות בגדה, כלומר אנחנו רואים עוד פעם פעילויות
או תכנון יוזם שמשנה את פני הארץ, אבל הוא סקטוריאלי. הנקודת המפנה זה באמת שנות ה-90, שם זה שנות דור הזהב של התכנון המסדיר הכוללני, תמ"א 31, ישראל 2020, הדברים ששמאי דיבר עליהם, גם תוכניות אב המטרופוליניות, כל תוכניות המתאר המחוזיות החדשות, תמ"א 35 ששמאי פירט לגביה, המשותף לכל התוכניות האלה שיש להן תפיסת עולם משותפת. כלומר, יש לנו בעצם תפיסת עולם תכנונית משותפת שנבנית בשנות ה-90, שמדברת על הדגש על ההתיישבות העירונית, על הצורך לשמור על שטחים פתוחים ככאלה, תחבורה ציבורית, אינטנסיפיקציה של הבינוי, מענה לכל קבוצות האוכלוסייה וכדומה וכדומה. כלומר, יש לנו איזושהי תפיסה תכנונית כוללת שמאחדת את התכנון הישראלי. מה קורה בשנות ה-2000? בשנות ה-2000 אנחנו, ובעיקר בעשור האחרון, מה שאנחנו רואים זה שורה של ועדות עוקפות סקטוריאליות, כלומר מתחילים לחתוך את מערכת התכנון, מתחיל בוות"ל, ועדה לתשתיות לאומיות, אחר כך הוודלים, דיור לאומי, עכשיו הוותמ"ל, זה האחרון שהוא ערך לפני שבועיים, העריכו אותו בשנה נוספת. במקביל חותמים הסכמי, יש תוכנית אסטרטגית לדיור, מישהו קודם אמר שצריכים מספרים כדי שיובילו, אז הנה יש לנו טבלת אקסל, שעל פיה צריכים לבנות יחידות דיור על פי חלקי ארץ, כמה צריך לבנות בכל חלק ארץ, בכל תקופת זמן, מעכשיו עד 2040, הנה יש לנו תוכנית אסטרטגית לדיור, הסכמי גג שחותמים עם עיריות שונות, לא פחות מ-5,000 יחידות דיור פר יישוב, והיישובים מתחייבים לתכנן תוך זמן קצר, לאשר יחידות דיור. במקביל יש לנו את תמ"א 38, שנועדה במקור לחזק כנגד רעידות אדמה, היא מחזקת על פי ערכי קרקע כידוע, ולא על פי רמת הסיכונים, אבל שהיא עוקפת את התכנון העירוני מתחת, יש מאבק על זה, זה מה שכתוב שם על סעיף 23, שעיריות יכולות לעשות איזו התגברות, אבל יש לנו, זה גם כן מנגנון שבעצם עוקף את התכנון העירוני, כי ברמה ארצית אומרים, כל הבתים יכולים לגדול באחוזים מסוימים, כל אלה שלפני 1980, ועם רעיונות להרחיב את זה לשנים מאוחרות יותר. מה זה עושה? אז אם תסתכלו, אז למשל למלאי הדיור. מה שאנחנו רואים זה עכשיו, כאמור, הדגש הוא על יחידות דיור, זה המודה האחרונה. זה התקופה האחרונה, אנחנו צריכים הרבה יחידות דיור. אז יש לנו כמה שמתכנים פה, אתם יכולים לראות, בשלוש שנים האחרונות, ומה שנמצא כבר בתהליכים ולכן הולך בשלוש שנים הקרובות, כמה מתוכנן, כמה צפוי להיבנות, יש פער מאוד גדול, אנחנו בונים ב-50,000 יחידות דיור בשנה, מתכננים 100,000 יחידות דיור בשנה, סדרי גודל. כלומר, כמה נוסף למלאי. מה שאתם יכולים לראות פה זה תוך 6 שנים אנחנו מדברים על 500,000 יחידות דיור למלאי, לא שיבנו, אלא שיהיו למלאי. עכשיו זה בא בנוסף למה שהיה קודם, הגרף שלנו למטה משמאל, זה איזו עבודה שעשינו ב-2014, רק על מחוזות תל אביב והמרכז, לראות כמה יחידות דיור, מאות אלפי יחידות דיור היו בתהליך כבר אז. עכשיו אנחנו מדברים על תוספות, על הדברים הללו, בנוסף לזה המספרים האלה לא כוללים את תמ"א 38, לא כוללים תוכניות בסמכות מקומית, כלומר שורה שלמה, כלומר יש לנו עוד. אנחנו עכשיו, תוכנית האב האסטרטגית לדיור מדברת על זה שצריכים סדר גודל של 1,000,000 יחידות דיור, הקומה השנייה ששמאי דיבר עליה בין עכשיו ל-2040, זה פחות או יותר מה שנמצא במלאי. סדר גודל, אנחנו כמעט שם מבחינת המלאי, אז אחר כך אומרים יהיה פחת, אז צריך קצת יותר. בקיצור, יש לנו מלאי עצום של יחידות דיור מתוכננות. מה זה עושה? עכשיו השאלה, ופה השאלות החשובות, אני חושב שאנחנו צריכים לחשוב עליהן. מה שזה אומר, זה שכשהתוכניות האלה ייבנו, דבר שאנחנו יודעים, הן תהיינה מיושנות. כלומר, אנחנו היום מכינים תוכנית, שתיבנה עוד 15-20 שנה. הדבר היחידי שאנחנו יכולים להיות בטוחים, כי היא תהיה מיושנת ביום שבה היא תתמומש. עכשיו תמיד אפשר להגיד, טוב, נשנה את התוכנית. נורא קל להגיד את זה, זה לא קורה. אתם מכירים את הסיפור של כפר נופש בפלמחים, נכון? כולה כפר נופש קטן. טעות תכנונית. מנסים לתקן את הטעות הזאת, כמה זמן וכמה מאמץ זה לנסות לבטל תוכנית קטנה לכפר נופש קטן בפלמחים. עכשיו תנסו לשנות תוכנית של 5,000 יחידות דיור. ולהגיד אם מיותרת, אם מיושנת, תעשו ריסטארט. זה לא יקרה כמעט. כלומר, אנחנו בונים תוכניות, את הרכבת מתל אביב לירושלים, גם כן יש שם טעות תכנונית, שיפוע לא נכון,
המשיכו לבנות עם השיפוע הלא נכון, כי זה כבר מתוכנן, ואנחנו לא פותחים תוכניות מחדש. לא היה צריך לגמור 80 מטר מתחת לאדמה, אפשר היה לגמור הרבה יותר גבוה. אנחנו ממשיכים ובנינו את התחנה 80 מטר מתחת לאדמה, כולנו נעלה במעליות משם. זה כי אנחנו לא משנים פותחים תוכניות, זה גם מה שיקרה פה. כלומר, אנחנו מדברים על כך שאנחנו יודעים שאנחנו נבנה תוכניות שביום שהם ייבנו, אנחנו כבר נדע שהן לא מעודכנות ולא נכונות, ובטח הם לא יכללו את הטכנולוגיות העתידיות. דיברנו קודם על טכנולוגיות וקצב השינוי הטכנולוגי והחדשנות וכדומה. אנחנו היום תוקעים את עצמנו כי אנחנו נבנה תוכניות שאנחנו נדע שהם לא יתאמו לתקופה שהם יתוכננו בה. יתר על כן, אנחנו, עוד יותר חשוב, אנחנו מצמצמים את מרחב הבחירה של הדורות הבאים. כלומר, כאשר אנחנו עשינו תוכנית הראשונית של פיתוח בר קיימה בישראל, אנחנו אמרנו, אחת מהמטרות היא להשאיר את מרחב הבחירה המרבי לדורות הבאים, קרי שהדורות הבאים יעשו את הטעויות שלהם, לתת להם את האפשרות לעשות את הטעויות שלהם. עכשיו, הנקודה פה היא שאנחנו צריכים לתת, כי אנחנו לא יודעים באמת מה הדורות הבאים ירצו. אנחנו לא זהים להורים שלנו, והילדים והנכדים שלנו יהיו שונים מאיתנו. זה אנחנו, אני חושב שאנחנו כולנו יודעים, דיברו פה על לימוד, על פני כל מהלך החיים. אנחנו צריכים להשאיר לדורות הבאים את הגמישות. כאשר אתה מתכנן, אתה מקטין את הגמישות ואת האפשרויות של הדורות הבאים, כי התכנון הוא מצפד את המערך, כי כאמור, לך תוריד זכויות בנייה, זה דבר שמאוד קשה ברגע שאתה כבר נתת אותם. זה די חד כיווני, זה לא פשוט לעשות את הדבר הזה, ובעצם אנחנו מכפיפים את הדורות הבאים לרצונות שלנו ולתפיסות הנוכחיות שלנו. זה גם יוצר בעיות של אי התאמה, בעיקר ביחס לתשתיות, בעיקר לתחבורה, אבל גם כיום אנחנו כבר רואים מצבים שבהם בשל הבהלה לדיור, אז מתכננים יחידות דיור על, למשל, על שטחי קריאה. המשאב שחסר לנו במיוחד בכל נושא הבנייה, חול. חול, אין לנו מספיק חול בישראל. אתה מאשר שכונה על חול, פירוש הדבר, אתה לא תכרה אותה, אתה לא יהיה לך אותו להמשך. עכשיו, אנחנו עושים את זה. עכשיו, אנחנו עושים דברים כאלה כל הזמן. אי התאמה בין תחבורה למגורים, אתם שומעים על זה גם בציבוריות, על הבעיות של התאמה. יתר על כן, מה זה עושה מבחינה חברתית, כלומר, כל הקדמת התכנון הזאת? אנחנו יוצרים מגורים ללא תעסוקה, בעיקר בפריפריה. עכשיו, זה לא שאם תסתכלו על המפות, הדברים נראים יותר טוב, נכון? כי צובעים שטחים בסגול, סגול זה תעסוקה במפות התכנון. אבל האם זה יתממש? מה הסיכוי של, כאשר אנחנו מייצרים עודפים גדולים של שטחי תעסוקה בכל הארץ, האם באמת הייטק, חברות מתקדמות, ילכו לאופקים ולאפולה ולקרית שמונה, כשיש להם שטחים במרכז הארץ וכדומה? ספק. ולכן השאלות של קצב המימוש, פירוש הדבר, אנחנו יוצרים סיכון לרשויות מקומיות שהתמוטטו, כי לא יהיה להם את האיזון התקציבי, ואחר כך אנחנו נדבר, וזה כמובן יהיו החלשות, במיוחד אלה שחתמו על הסכמי גג, ולכן לקחו על עצמם התחייבויות בלי אפשרויות המימון שלהם. ויש לנו גם מחיר למשתכן היום, שזה עוד פעם, אנחנו משעבדים את הדור הצעיר, כי מה קורה במחיר למשתכן? תשימו לב, אנחנו נכון נותנים זוגות צעירים, קונים דירות באפולה וכדומה, מחיר למשתכן, הדירות האלה הם כיום על הנייר, לוקחים את המשכנתה, הם לא מתכוונים לגור שם בהרבה מקרים, כי גם אין תעסוקה, אז הם רוצים להזכיר, האם יש לזה שוק להשכרה, אבל המשכנתה כבר לקחו, בינתיים הם גם צריכים לזכור, והם לא יכולים גם למכור. אז אנחנו בעצם תוקעים את הדור הצעיר, אנחנו יוצרים פה שורה, מה שאני מנסה להראות, שהכפיפות הזאת לשיקול יחידות הדיור בלבד ודיור, ונכון, ובואו נציף את הארץ ביחידות דיור, יש לו מחיר חברתי מאוד גבוה. ואז השאלה, אם אנחנו נחזור לאיזושהי ראייה אינטגרטיבית, אחת היוזמות זה ישראל 100, ששמענו עליה לפני רגע, שכאמור מובלת על ידי אקדמיה וקהילה מקצועית. יש ניסיונות היום בתוך מנהל התכנון לנסות לנהל, קצת ליצור יותר זיקות מבפנים בגישה מנהלית. מי שעוד קוראים לזה זה השלטון המקומי, כי דרך אגב השלטון המקומי הוא זה שבסוף הכל נופל עליו. כלומר, מי שלא, the back stops here, זה קורה בשלטון המקומי לראשי הערים, כי הם לא יכולים להעביר את זה באמת הלאה.
והשאלה המתודית הקשה זה איך אנחנו באמת עושים את החיבור הזה בין תכנון יוזם למסדיר. כלומר, אנחנו מדברים, אנחנו כל הזמן רואים, אנחנו מדברים על תכנון מסדיר, שהרבה פעמים אנחנו מנסים שיהיה כוללני, מדברים על תכנון יוזם, שגם כן מנסים שיהיה לפעמים כוללני בעת לעת. בפועל אנחנו רואים הרבה מאוד תכנון יוזם סקטוריאלי, שהוא זה שקובע הרבה מאוד. והשאלה איך אנחנו עושים את החיבור הזה, מי מהיוזמות האלה יצליח לעשות את החיבור הזה, כמו ששמעי הזכיר גם בתמ"א 35 וכדומה, תמ"א 31 אותו דבר, היו גם כל אמצעי המדיניות, כלומר היה ניסיון לחבר לגורמי הלימים המימוניים וכולי, זה לא עבד, האם הפעם אנחנו נצליח לעשות את זה יותר טוב, זה האתגר שיעמוד בפנינו, תודה רבה. תודה רבה לערן. הדובר הבא הוא רוני פלמר, יושב ראש ומנכ״ל תנועת אור, זה ארגון שלמעשה תנועה, שמחנו להכיר באמצע הדרך ולשתף פעולה כולל בארגון הכנס הזה. תודה רבה, צהריים טובים ויופי שאתם מחזיקים מעמד. אז לפני ואחרי הכל, קודם כל תודה רבה על הזכות והכבוד, לא טריוויאלי להיות חלק מיום שכזה, שלמה, תודה רבה. רפי, תודה רבה. בכלל, על המפעל חיים של 2048 שהתחיל כבר לפני כמה שנים טובות. יש פה כמה וכמה אנשים, אם זה מעתודות לישראל, אם זה מגורמים אחרים, שמי וחברים מהצבא שפגשנו מסתבר כבר יותר, לפני יותר מעשור. אנחנו בשבוע כזה, אז אני רוצה להתחיל, אנחנו שבוע של יום הזיכרון ויום העצמאות, אז שיהיה זה... יש פה גם איזשהו סוג של, אני לא מתחיל לספר עכשיו על תנועת אור, אבל הפעילות שלנו בעצם התחילה מתוך הבנה שלא משנה אם זה אופטימי או פסימי, יש לזה סיכוי, אין לזה סיכוי, בעיקר אין לזה ברירה, ואנחנו חייבים פשוט לעשות מעשה מאוד משמעותי. אז אנחנו נבוא רגע ונדבר בשני כובעים. כובע אחד שהוא כובע של תנועת התיישבות שמסתכלת לא מצד ההיצע או התכנון או הסדר, אלא מצד הלקוח, מצד הביקוש, והצד השני, הוא סוג של, אני לא יודע אם זה תהיה הקבוצה שבסוף יכולה לתכלל, ואם כבר היא תעשה את זה מלמטה, אבל אנחנו בעצם בונים בחודשים האחרונים, או קרוב כבר לשנה, קבוצה שנקראת קבוצת המאה, שיש פה כבר כמה וכמה מהיושבים שהם חלק מהקבוצה הזאת, שבעצם היא אומרת, זה לא דיסציפלינה אקדמית, או מעשית ממשלתית או רשותית, זה גם תקשורת, וזה גם עולם המשפט, וזה... עולם, המגזר החברתי והמגזר העסקי, ויש כבר 140 חברים בתוך הרשת הזאת, כולם מובילים בתחומם, ולמשל תמרי שלום, שאתמול ילדה את ביתה, היא חלק מהרשת והיא אומרת, אני מחויבת לעניין, אבל בוא נראה גם איך ערוץ 10 נרתם, או התאחדות הסטודנטים, או עתודות לישראל שוב, וכולי. מה שננסה בכמה דקות, וקצרה יריעה מלהכיל, זה באמת לגעת בכובע של ההבנה שלנו, איך צריך להסתכל על העתיד, ובאמת איך האנשים הם מנוע הצמיחה, כי הרבה פעמים אנחנו מסתכלים עליהם, ואם אפשר להקשיב ככה קצת מבין השורות, להגיד, אוי ואבוי, איך אנחנו מתמודדים עם הכפלת האוכלוסייה, או מה אנחנו עושים עם האנשים, כי זה לא כלכלי לעיר, לקלוט הרבה אנשים, ואנחנו באמת רואים את הרתיעה, והסכמי הגג מנסים לעשות קצת סדר כלכלי בעניין, ונחיה ונראה. חשוב לנו להגיד שלא המצאנו את הגלגל, אבל מאוד חשוב לראות שאנחנו דואגים שהוא יסתובב לכיוון הנכון. באמת התייעצנו עם חבורה של פרופסורים ודוקטורים ועשינו בנצ'מרק בכמה מדינות, איך אפשר להכפיל ולשלש מדינות ואולי ליצור בפרדיגמות חדשות, מרכזים חדשים, וקראנו ולמדנו את כל הדברים החכמים שחלק מהיושבים פה כתבו, ובאמת הבנו שמדינת ישראל חוגגת 70 שנה, 4,000 שנה עם היהודי כבר נע בעולם, באמת יכולים להתגאות בהישגים חסרי תקדים, ואנחנו משגשגים, ואנחנו לא ניכנס עכשיו להישג, אבל מצד שני, בדיור, בתחבורה, בהכנסה, בהשכלה, באי שוויון, יש רשימה גם, נקרא לזה, של חוסר מפגש וחוסר הלימה בין השגשוג הלאומי לבין האי-שגשוג האישי של התא המשפחתי, וככל שמדרימים ומצפינים, אז אפשר לראות אותו בולט הרבה יותר. וכארגון... שלקח על עצמו לחפש איך ביחד ממשיכים להקים מדינה, ואיך בכל מקום, בכל תחום, בכל אדם יוכל בעצם ליהנות מהשגשוג הזה, אנחנו ניסינו גם להבין את שורש הבעיה, ובעיקר להבין לאן אפשר לקחת את המדינה, ולראות שיכולים לפתור את הסיפור הזה. אז כולם לקחו אחורה בתוכניות, השנייה ייקח לכמה עובדות, ב-2001 נראינו ככה, ויכול להיות שאפשר להתחיל להבין למה האנשים הם מנוע הצמיחה, כי באמת
אותה מדינת תל אביב שאין ברירה אלא לקרוא לה ככה, ופה הנתונים מתייחסים לאוכלוסייה שחיה בין תל אביב, חיפה וירושלים, כולל האוכלוסייה היהודית באזור יהודה ושומרון. אנחנו יכולים לראות שהמגמה הזאת ממשיכה לתקופה שלנו, והיום אנחנו רק באזור של המשולש, תל אביב, חיפה, ירושלים, יותר אוכלוסייה ממה שהיינו בשנת 2001, ואז שאלנו את עצמנו, אוקיי, מכפילים את האוכלוסייה, אבל שנעשה את אותו חיוץ מגמות סטטיסטי, והילודה החרדית והילודה הבדואית הולכת ויורדת, לאן אנחנו בעצם מגיעים? וכשאתה מסתכל על התמונה הזאת, אתה יכול להתעקף בבעלה יתרה הרבה יותר מרק להגיד שאנחנו מוכפלים וצריך להקים את המדינה. ומצד שני, אתה יכול להגיד, רגע, אם אנחנו לוקחים מיכל של מים שיש בו 8 מיליון קוב אנשים או כל משל אחר, ושופכים אותו על אותה תכסית, על אותה פלטפורמה שנקראת מדינת ישראל, בעצם איפה נמצאים המיכלים שיכולים להכיל את אותה אוכלוסייה? בהתנתקות, אני מזכיר לכולנו, על 10,000 אנשים לא היינו מוכנים, ועד היום יש כאלה שעוד לא נסגר עד הסוף איפה הם יגורו. אז נכון שיש פה הרבה פוליטיקה ופסיכולוגיה וקשיים, אבל אנחנו בעצם נכנסים לאירוע שלא משנה אם זה ב-2048, 2050 או 2060, ולא דיברנו על, מדברים פה כל הזמן על פילים לבנים, אבל מה עם ברבורים שחורים? פתאום יגיעו לנו איזה 1,000,000 עולים, או קצב הילודה שבחברה היהודית הולך וגדל, אולי ימשיך ויגדל, ופתאום חסר לנו עוד איזה כמה מאות אלפי יחידות דיור. וזה אולי בכלל לא הסיפור של כמות באמת יחידות הדיור, אלא בעיקר איפה אנחנו נמקם אותם, וכמו שיודעים בניהול, הכלל הראשון, זה לשים את האנשים הנכונים במקומות הנכונים ולייצר סגסוג וצמיחה. ושלקחנו את עצמנו וכ-case study, כארגון, הצלחנו ב-15 שנים האחרונות לעשות כמה דברים, במקרה שנת ה-70, וזכינו לגעת ב-71 קהילות בנגב ובגליל, ובקייס סטאדי הקטן שלנו יחסית למושגי מדינה שיש פה, אבל הוא כמעט אחראי על כל ההגירה החיובית בשנים האחרונות בנגב ובגליל, ראינו שעל 40,000 אנשים, הצלחנו להביא אותם לפני כל דבר אחר, והאנשים האלה בעצמם הצליחו ליצור חינוך ותרבות ותעסוקה, ולא פחות חשוב, להוות איזשהו מגנט להרבה אנשים אחרים לבוא וללכת בעקבותיהם. ושביקשנו מ-KPMG לבדוק אם יש פה ROI שהוא לא רק חברתי, אלא אולי גם כלכלי, כי בסוף האוצר יצטרך לאשר פה איזושהי תוכנית של מאות מיליארדים שעוד לא הייתה עד היום במדינת ישראל, דוח של 150 עמודים, נתמצת אותו בשתי שורות ובסוף ניגע בשורה השלישית שלו, שהיא אולי הכי מעניינת. על 1,000 משפחות הצלחנו לייצר יותר ממיליארד שקל תרומה, היא לא בדיוק תלגית, אלא איזושהי תרכובת של כל מה שהאנשים האלה ייצרו, תרומות, השקעות מדינה, בנייה, צריכה בשנה הראשונה של המגורים, עם מכפילים מסודרים, מי הגיע מהאזור, מי הגיע מבחוץ. שעברנו את ה-7,000 משפחות שהצלחנו לסייע להם לעבור, זה כבר עבר את ה-10 מיליארד שקלים. תשמרו רגע את זה בראש ונחזור לזה בדיוק בעוד 3 דקות. והשאלה הגדולה, אני חושב שעומדת בפנינו, ושוב אני בא מצד הלקוח, מה אנחנו מספרים על ה-70 שנים הבאות? מה הפרק הבא של אלט נוילנד? מה הדבר שיכול לחבר את כולנו? ואיך התכנון, ושוב אני לא מגיע מעולם התכנון, אבל הוא נראה לנו כזה קריטי, שאם אנחנו לא הולכים לתכנן את עצמנו, אז יהיה לנו קשה מאוד לספר סיפור ולייצר הזמנה לדור הבא להישאר במדינה ולהגיע למקומות שהם לא רק באזור תל אביב. אז השאלה הגדולה היא באמת אם נהיה מדינת עולם שלישית, ועל פניו בחלק מהמקומות, כמי שעבר מאזור תל אביב וגר היום בירוחם, אני יכול להגיד שאתה יכול לזהות מדינת עולם שלישית כבר היום, לא צריך לרוץ 5, 10, ו-15 שנים קדימה. ובאנו ואמרנו, ואנחנו נתלים פה באילנות גבוהים, שזה לאו דווקא מטרופולינים, אולי כדאי ללכת, ואני לא אומר את זה כי זה משהו שהוא ודאי וקדוש, אבל כן לחשוב על מדינה שיש בה 3 מרכזים. זה יכול להיות נכון מהרבה מאוד בחינות, שוב פעם, מהמקום שאנחנו מגיעים, מהצד הפסיכולוגי, השיווקי, מהסיפור שאתה מספר, אבל זה נכון גם הרבה היבטים אחרים, בוודאי זה יכול להיות אלטרנטיבה תכנונית, ובחנו את זה על הרבה מאוד, שלמה, אתה קורא לזה תרחישים, אז אני לא יודע אם זה בדיוק תרחישים לפי התיאוריה שלך, אבל על פני הרבה מאוד פרמטרים שבחנו, מה המצב הכי נכון, האם ריכוז או פיזור מרוכז, או איך שזה לא נקרא בתמ"א 35 שמאי, או פריסה יותר רחבה, ובאמת על כל אחד מהתרחישים השונים פרסנו פרמטרים שקשורים לבריאות, לביטחון, לתרבות, לחינוך, לתשתיות, לדיור, לסגזוג כזה ואחר, והחלופה הזאת של 3 המרכזים, בסוף במבחן האדם ואיפה שהוא רוצה לגור ולגדל את ילדיו ו... לראות שהוא באמת מתקדם בחיים, החלופה הזאת של מרכזים נוספים לישראל
בקונפיגורציה כזאת או אחרת שעכשיו צריך להיכנס ולתכנן אותה, נראית לנו כיוון מאוד מאוד מעניין. חזרה לאנשים, כי אפשר להגיד שאנשים זה בעצם, כמו שאמרנו בהתחלה, זה מטלה, ובואו נסתכל על ירושלים, לא חסרים באנשים, אז מה זה אומר שהיא משגשגת, או כל רשות שאנחנו רוצים להביא עליה אנשים היום, תראו את המלחמות שוב של ראשי הרשויות, באופקים נחתם הסכם גג, רק אחרי שנסגרה, ושוב פעם נאמר לכם, זה לא יסדר את התוכנית העסקית של אופקים, עם הממשלה איזושהי תמורה של 1,500 שקל פר נפש לכל מי שיגיע לעיר, בשביל לאזן קצת את המספרים במאזן הלא מאוזן של אופקים, ובגדול בטח להניע גל של 3 מיליון אנשים, מי שמכיר 92% מהסטודנטים שלומדים בפריפריה, הם, שלא לומר, בורחים, מה שנקרא, בסוף הלימודים לאזור תל אביב, והריבית דריבית בעצם מצטברת במקום אחד. אבל תל אביב היא לא ממש גדלה, 480,000 איש, היא בעצם נהנית מכל מה שקורה סביבה, היא משאירה, נקרא לזה, לאחרים לסבול, והיא הופכת להיות עיר של קהילות בחוכמתה. ועכשיו אנחנו צריכים לראות איך אנחנו כולנו מייצרים פה איזושהי חשיבה באמת הוליסטית, ומסתכלים על כל המדינה כמרכז אחד, שאולי יש בו שלושה מוקדים שמהווים את מנועי הצמיחה החדשים. אז האנשים שלנו, הם יכולים לעזור לנו פעם אחת בצריכה, פעם שנייה בשירותים, פעם שלישית במערכות החינוך. מי ממלא, מי התלמידים שלומדים בבתי הספר, זה אחד האתגרים הכי גדולים, בטח בעיירות הפיתוח שהולכות להוביל את הקו הזה. מי הם בעצם הבליינים? אנחנו, את הקפה היחיד שהיה בירוחם סיטי, סגרו, אין מספיק אנשים ששותים קפה. וכוח העבודה, אנחנו הרבה פעמים שואלים את עצמנו ומדברים על סייבר, ובאר שבע בירת הסייבר, מי שמכיר, יש 250,000 עובדי הייטק בישראל, כמעט 2,000 מהם נמצא בדרום. אז אנחנו עוד לא בירת סייבר ולא בכיוון, אבל אם אנחנו רוצים שזה יקרה, אנחנו חייבים בעצם לעשות ולייצר את האקוסיסטם שיגרום לכוח עבודה זמין לאותם חברות שאנחנו רוצים שיגיעו, ולאו דווקא בתחום הסייבר, אלא בהרבה תחומים אחרים. והשגרירות, שאשתי הרעננית עוזבת את רחוב גורדון ועוברת, אז כולם בהתחלה מתאבלים ומנחמים את ההורים שלה, אבל לימים עוד 3 משפחות מאותו רחוב עוברות, ופתאום זה נהיה איזה טרנד לבוא ולראות איפה אתה יכול לגור, ונכון שבהתחלה זה שעתיים, ופתאום מתקצר לשעה וחצי, ואחרי זה שעה ורבע, כי קורה משהו במערכת התחבורה, אפילו שהוא לא קשור לכיוון שאותו אנחנו צריכים לתכנן. ומה שאנחנו באים להגיד, שאותם מרכזים עצמאיים צריכים להיות מותאמים לאותם לקוחות, ואנחנו יותר ממסכימים שכל מה שנתכנן היום בוודאי לא יהיה רלוונטי בעוד 5, 10 ובטח 30 שנה, ולכן חשוב שנשמור על מה הלקוח שלנו רוצה, נייצר את האקלים שיאפשר לכמות, כי יש גם בכמות איכות, ואנחנו צריכים לוודא שהכמות הזאת תהיה איכותית, ושהאיכות הזאת תייצר בסוף את הכמות. והפואנטה שלנו באה ואומרת שאם בסוף תמיד יש את שאלת הפייה הטובה שיש לה משאלה אחת, או איפה אתה שם את הדולר היחיד, בעינינו התשובה לזה היא די פשוטה. אם אנחנו מבינים שהאנשים הם מנוע הצמיחה, אז הדיור הזמין והמזמין, שלא צריך בשבילו אולי נוסיף גם הרבה מזומנים, יכול להיות בעצם המפתח להכל, וישראל משגשגת, וזאת גם המשימה שלנו, אנחנו על הכובע המעשי, אנחנו רוצים לגדול ל-30,000 משפחות החלוץ, שבעצם יניעו גרעיני יוזמה, שיביאו איתם את הבשורה התרבותית והחינוכית והתעסוקתית, לעשות רק דברים משוגעים, כי אין לנו הרבה זמן, מדברים 30 שנים קדימה, בעצם מה שלא ייסגר בשנתיים, 3-5 השנים הקרובות, בעצם יגדיל את הפספוס ואת האיחור הגדול שלנו ממילא, בלרדוף אחרי הסגסוג שלנו, בשונה מכל העולם המערבי שהולך וקטן, אנחנו בעצם המדינה היחידה שהולכת וגדלה דמוגרפית מבלי לייבא מהגרים או הגירה. ולכן המיקוד צריך להיות בפלטפורמה שתאפשר את האקלים בהבנה שלנו, ויכול להיות שיש פה עודף תכנוני, אבל הוא באזורים מסוימים, בחישוב שלנו, וכשאתה מתרגם את המספרים הגדולים לתכלס, חסרות כ-750,000 יחידות דיור, דימונה שמחה מאוד על 23 מיליארד, על 5 מיליארד ועל 23,000 יחידות דיור, אנחנו היום מדברים דימונה איך היא תהיה עיר של 300,000, ואנחנו קוראים לזה מטרופוליר, איך היא בעצם תהיה אולי לא מטרופולין, אבל כן עיר שמשפיעה למטרופולין, ובחלופה שבאר שבע לא גדלה מדי, אז אולי נתיבות, רעת ודימונה צריכות להיות, הרי השפעה אנחנו קוראים להם, ועולמות תוכן כאלה. הסביבה קריטי, כי ביום שנגלה שמאוחר מדי, אנחנו נתחיל להשמיד עוד קצת שמורות טבע, ביוספירה וכמה חופים, כמו שהיה בהתנתקות, תחשבו מה יקרה שנגלה שחסרות לנו מאות אלפי יחידות דיור. כמובן כל נושא התעסוקה, המנועים
המרכזיים האלה מושפעים מהאנשים שהחליטו להישאר בארץ ולהניע אלפים. בחשיבה לטווח ארוך, לדוגמה, אם צריך שיהיה פה עוד 300,000 או 400,000 סטודנטים, למרות שכל האקדמיה כנראה תשתנה ב-30 שנים הבאות, אבל אנשים עדיין ילמדו, אז זה הזמן להחליט ש50-70 אלף מהם ילמדו בבאר שבע, ושוב, האנשים יוכלו להיות מנוע הצמיחה ולייצר את הריבית דריבית על ידי מעשים קיצוניים טרם זמנם, שבסוף כולם יגידו שזה היה טריוויאלי וברור. וכמובן התחבורה, שהיא חייבת להיות אחרת לגמרי, לא ניכנס פה לכל דבר לעומק, ובסוף לייצר את הפלטפורמה למדינה של 3 מרכזים, ואני אסגור את זה בשורה שלישית של אותו שקף של KPMG, שאוקיי, נביא חלוצים ו30,000 משפחות, אבל בסוף, במדינה שיהיה בה, וזה נשמע אולי דמיוני היום, 3-4 טריליון תל"ג בשנת 2048, אז אם אנחנו לא נייצר במה שמכונה היום פריפריה ובעתיד המרכזים החדשים, יותר מטריליון שקלים, שהם מהווים לפחות רבע מהתל"ג, אני מדבר רק על הכמות התוספתית של האנשים, אבל זאת תהיה בעצם תנועה שמייצרת צמיחה, ומושגים שאנחנו מדברים עליהם היום כמו אוכלוסיות מוחלשות, שבכלל לא ציינתי את זה, 80% מהפריפריה שאנחנו מכירים הולכת להיות מוחלשת, ערבים, חרדים, זה הולך להיות הרוב, זה יהיה זיכרונות משנים נעלמות שהיו פה אפליות במדינה ושלא היה שוויון, ובעצם גל אחד גדול שיוכל לסחוף אותנו למדינה אחרת לגמרי, שאולי יכולה להיראות ככה, 3 מרכזים בחלוקה שעדיין מצמיחה את אזור תל אביב, אבל מייצרת את אותם מרכזים חדשים בערכים של 3.5 מיליון איש בנגב, 4.5 מיליון איש בגליל. חיפה היא לא שכונה של תל אביב, היא מפתח רציני ועוגן באזור הגליל המערבי. באר שבע עיר של 1.5 מיליון, אולי עוד איזושהי עיר עתיד, יושב פה כצלה, אז סיפרת לי שזה משנות ה-50 כבר עלה, אז אם פיניקס אריזונה הצליחו לעשות את זה בלי אימורים ובלי רכבת ל-LA, אז גם אנחנו יכולים ליצור מדינה ש... יהיה כיף לכולם לחיות בה. תודה רבה. תודה רבה לרוני, והדובר שיחתום את המושב הזה זה שלמה חסון, פרופסור שלמה חסון, ראש מרכז שאשא. אחר צהריים טובים. אני תוהה אם יש עוד כוח לאנשים לשמוע אחרי הצפה כזאת. אני אנסה לתת את הדברים העיקריים ורק על קצה המזלג, ולומר כך שחשיבה אסטרטגית רב-תחומית וחשיבה שצריכה להסתכל מה קורה בישראל 2048 והיא חייבת ללכת מעבר לישראל ולראות מה קורה עם שכננו או מה קורה בין הנהר לבין הים ולחשוב שיש כאן עוד קבוצה גדולה של אוכלוסייה עוד 5 מיליון פלסטינים שיהיו 9 מיליון אנחנו נהיה 17 מיליון תחברו את הסכומים האלה ביחד ותראו את הלחץ, וכאן מוצגת תמצית של תוכנית אסטרטגית 2050 שצוות פלסטיני וצוות ישראלי פיתחו מתוך חשיבה מתכללת ומתוך רעיון, ואני חושב שהרעיון הזה רלוונטי, שנצליח איכשהו להכניס את זה לתוך מערכות התכנון שלנו. שאנשים כשיחשבו על תכנון מדינת ישראל או על תכנון מדינת פלסטין, אז יחשבו גם שיש עוד צד ולא מוחקים אותו ולא מעלימים אותו מתוך המפה. וכאשר אנחנו חושבים על האתגרים של התכנון, אז שמתי פה, כמו שאתם רואים, קודם כל את הגיאופוליטיקה, זה הדבר שהתייחסתי אליו עד עכשיו. ושמתי כאן את הנושא של דמוגרפיה שהתייחסו לגידול האוכלוסייה, אבל גם הגלובליזציה שבעצם מתמקדת במרכז הארץ. אנחנו יכולים לעשות הרבה מאמצים, אבל אם לא נמצא דרך לנתב את הגלובליזציה לשוליים, אז המרכז ימשיך לצמוח. והשינוי האקלימי, שיכול להציף אותנו בגל של פליטים, שמה שקורה כיום זה כעין וכאפס לעומת תהליכים שעשויים להתחולל בעתיד. ובתוך כל הדברים האלה, אנחנו צריכים לדאוג לפיתוח הכלכלי ולצמצום האי שוויון מרחבי. אנחנו צריכים לדאוג ללכידות החברתית מרחבית, במיוחד שהדמוגרפיה לא סתם הולכת לגדול ל-17 מיליון, אלא הציבור שיושב כאן, או הציבור שהקים את המדינה, הולך ב-2065 להפוך למיעוט במדינה. הרוב יהיה ערבים וחרדים. ואז אתה צריך לחשוב, אז איך תראה הארץ הזאת? ואיך יראו היישובים האלה? ולחשוב על הדיור ועל ניהול המשאבים הציבוריים, ולשים את כל הדברים האלה ביחד. וזה אומר שלא די להתייחס לכל הנושא של הסדרת שימושי הקרקע בתכנון המרחבי, אלא גם צריך למצות את כל הפוטנציאל הכלכלי והחברתי והסביבתי, שתמון באזורים שונים, גם ברמה המקומית, גם ברמה האזורית, גם בארצית ובעל ארצית.
ואנחנו במידה רבה בישראל, כשאנחנו מסתכלים על איך אנחנו מדברים, על מה אנחנו חושבים בתחום התכנון, רוב התכנון, אחרי תשלום מס שפתיים לנושאים של כלכלה וחברה ותרבות, רוב התכנון בסוף זה תכנון מרחבי, בשימושי קרקע ויהודי קרקע. ונכון שבתמ"א 35 היו אמצעי מדיניות, אני הייתי חלק מזה. אבל מה שבסופו של דבר, כמו ששמאי ציין נכון מאוד, הופעל זה המרחב הפיזי, שימושי הקרקע. הדברים האחרים אינם. ואתה רואה מי בעצם, מאיפה ירשנו, אתם רואים פה את הממלכה המאוחדת, ה-United Kingdom, שימושי קרקע. אם אתם מסתכלים על צרפת הצהוב, זה מחבר ביחד פיתוח כלכלי ושימושי קרקע. אם אתם מסתכלים על הכתום, על צפון אירופה, על סקנדינביה, זה בכלל לוקח אינטגרציה של חברה וכלכלה ותרבות וסביבה ומרחב. ובדרום זה הירוק, בעיקר עירוניות, מה שקורה בתוך הערים. ואולי הגיע הזמן לאור הבעיות שמציפים כאן מהבוקר, בנושא של ההון האנושי, בנושא של החדשנות. כולכם שמעתם, אנחנו ארץ דואלית. איך אנחנו מתמקדים עם הארץ דואלית? שמעתם את אהרון אהרון, שאומר שבעצם אנחנו נמצאים עם הייטק, שזה הקטר, אבל זה רק 8%, וחלק גדול מזה מרוכז בתל אביב. איך אנחנו מושכים את זה הלאה? ולכן כאשר אני מסתכל על תכנון המרחבי ועל המפות משרון ו-2020 ותמ"א 31 ותמ"א 35, הקו המשותף לכולם, התעלמות מהצד השני מהגיאופוליטיקה, הקו המשותף לכולם, התמקדות ביהודים ושימושי קרקע, והדברים שאנחנו מדברים עליהם, על החברה, הכלכלה, התרבות, זה כן, משלמים מס שפתיים, אבל בעצם לא נעשה שום דבר. ולכן החלטנו כאשר נפתח את הארץ ונחשוב על פיתוח חברתי, אז לא נחשוב על, רק על מרחב, אלא גם על כלכלה וגם על מרחב, ונחשוב על זה רב מפלסי, ושמאי ציין נכון שבתוכנית 51 התייחסו לעיר ולמרקמים, אבל מאז לא התייחסנו, בתמ"א 35 לא התייחסנו לזה בכלל. ולהתייחס לאזור, ולהתייחס למערכת הארצית, ולהתייחס למה שאף פעם לא התייחסנו, המערכת על-ארצית, ישראל ושכנותיה. והצוות שעבד כאן, אתם יכולים לראות כאן את כל המפלסים, קרוב ל-40 איש עבדו על הדברים האלה, והחשיבה האסטרטגית באמת הייתה חשיבה רב-מפלסית. אני לא אכנס לכל הלוח, אבל תסתכלו למשל, ברמה העירונית, אז חשבנו על התחדשות ועל אספקת דיור ועל יצירת מרקמים רב-תרבותיים, איך יחיו חרדים, איך יחיו ערבים, איך יחיו חילונים, איך יחיו דתיים לאומיים, איזה עיר זאת תהיה. ברמה האזורית חשבנו על הרבה דברים, אבל גם קידום צמיחה ומיתון פערים. ברמה הארצית, צמצום הגודש, פריסת הדיור, פיתוח תשתיות, שמירה על הסביבה. וברמה הבינלאומית, יצירת רשתות אזוריות, שיתופי פעולה כלכליים. ישראל הייתה תמיד צומת גיאופוליטי, 70 שנה היא הייתה אי. אולי הגיע הזמן, דווקא בחשיבה אסטרטגית, רב-מפלסית, לחשוב מה קורה בתחום הזה. ופיתחנו כאן את המגמות, הסתכלנו כאן מה הם הדרייברס, מה הם מגמות העל של גידול דמוגרפי, בוודאי זה בוודאי. שינוי אקלים, בוודאי ודאי. לחץ על הסביבה, בוודאי ודאי. אבל לגבי חברה, אחת השאלות, האם נמשיך להיות חברה מפוצלת או שיהיו בנו כוחות מלכדים? האם אנחנו תהיה תהליכי גלובליזציה שמתרכזים במרכז או מתפרסים ליתר הארץ? האם ההון האנושי המעולה יתרכז במרכז, או נצליח להביא את ההון האנושי ואת הפיתוח שלו גם לפריפריה? מה יהיה עם פיתוח התשתיות והתחבורה? האם אנחנו נצליח לפתח תשתיות שיחברו בין שוליים למרכז? האם הם יספקו מענה בתוך אזורי הארץ עצמם? האם תהיה זאת תחבורה אינדיבידואלית, רכב פרטי, שתהיה דומיננטית, או שנגיע לתחבורה ציבורית, שיתופית? מה יקרה לטלטלה במזרח התיכון? האם היא תעצר כאן? או שתגלוש לאזורים רחבים יותר, ולבסוף, מה יהיה תפקיד הממשלה? האם היא תתמודד עם הדברים האלה, או שהיא לא תתמודד איתם? ומתוך הדברים האלה, אנחנו פיתחנו את הלוח של התסריטים, כי תמיד אנחנו צריכים להסתכל בחשיבה לעתיד על אופציות שונות. לא שאנחנו אוהבים את האופציות האלה, אבל הן יכולות להתרחש, ולראות אפשרויות שונות. העסקים כרגיל, זה של חברה לאומית או לאומנית אפילו, עם פיצול חברתי ואתני מתגבר, עם הון חברתי שהולך ומדלל, עם חוסר סובלנות. יש סחר חופשי, אבל הוא בעיקר מתרכז וגלובליזציה במרכז. ההון האנושי שלנו דואלי, תלות גבוהה ברכב פרטי, אי יציבות שעוטפת אותנו,
משילות שמנסה לאזן ביעדים ולא כל כך מצליחה, ולכן אפשר להתגאות ולהגיד הישגים פנטסטיים, אבל זו צמיחה על בסיס רעוע. ואנחנו נמצאים כרגע בדבר הזה, והמשך המגמות זה המשך של צמיחה, המשך, וזה עלה דברים בצורה מאוד יפה אצל רוני, המשך הריכוז במרכז, המשך הפיתוח במרכז. יש אפשרות שאנחנו נשקע, לא נתאם, הפיצול יעמיק, הממשלה לא תתכלל, ואז אנחנו, איזו שקיעה של הארכיפלג שלנו, יש אפשרות של פיתוח משולב, שגם יהיה הפיתוח של המרכז, וגם יהיה פיתוח אזורי בפריפריה, ואולי יש אפשרות של התרשתות מרחבית רב-רובדית, ואני רוצה רק את התצורות המרחביות של כל אחד. בנושא של צמיחה על יסודות ראויים, אנחנו מקבלים מרחב דואלי עם מוקד מטרופוליני מרכזי. כן, יש מוקדי משנה, אבל המוקד המטרופוליני המרכזי הוא תל אביב ופריפריה מרחבית. כתבו ספר נפלא, פארי אל דזר פרנסה, אנחנו נמצאים במצב של מדינת תל אביב והמדבר הישראלי. שקיעת הארכיפלג, אנחנו מקבלים מערכת של מוקדים ושל מבצרים ושל גטאות ושל פרברים עם טינה והסתגרות מאוד מאוד גדולה בין כל המרכזים האלה. פיתוח משולב, גם מוקדים מטרופוליניים שנשלטים על ידי תאגידים וגם פיתוח אזורי על ידי הממשלה ומעין חלוקת עבודה מרחבית בין השניים ולבסוף התרשתות מרחבית של רשת מרחבית רב-רובדית שיש בה גם את ארבעה המוקדים המטרופוליניים, אבל יש בה, וזה אני רוצה להתייחס למפה היפה שרוני הראה, גם ערי עוגן אזוריות שמותחות את הפיתוח מתוך המטרופוליניים, ואני מאוד שמחתי רוני לשמוע שאתה דיברת על דימונה, אבל הייתי מוסיף גם את צחר, את הדברים האלה של ערי קצה שיכולות להיות מרכזים מאוד גדולים ולפתח אותה, ותחשבו על מערכת תלת רובדית, ואני רוצה פה לשלם איזה טריביוט למתכננים הראשונים של הארץ, כי הייתה לי זכות לעבוד איתם. אני מדבר על אריה שרון ועל ברוצקוס ועל חנן אריון, שהיו ממש המנהלים שלי כשעבדתי במנהל התכנון, באגף התכנון קראו לזה אז, במשרד הפנים. והם אמרו, אנחנו מודעים לכך שעשינו רשת של יישובים עם מספר גדול של יישובים, שהם קטנים מדי, קרובים מדי, ולכן גם לא יכולים לתפקד בדרך המרבית. אני מאוד שמחתי שבתמ"א 35 הלכנו למוקדים המטרופוליניים, אבל תמיד ראיתי בזה איזו תנועה של המטוטלת מרשת מבוזרת למספר מצומצם של מוקדים בלי לראות את הרשת. ואני חושב שכיום אנחנו יכולים ליצור סינתזה מרחבית בין המתכננים של שנות ה-50 לבין המתכננים הגדולים של שנות ה-90, ששמה יושב כאן, אריה, זיכרונו לברכה, לא יושב, אבל הייתה לו תרומה אדירה לדברים האלה, איך אנחנו לוקחים את הרשת, איך אנחנו לוקחים את המוקדים ויוצרים רשת רב-רובדית שמתייחסת, ואני חושב שפה יש קונספט שהוא יכול להנחות אותנו מבחינת הפיתוח והאזור. הרשת הזאת צריכה להתפרס מעבר לגבולות המדינה, ובעצם לבוא ולומר לנו, מה שתעשו בתוך המדינה בסדר גמור, אבל תחשבו גם שיש כאן רשות פלסטינית היום, מדינה פלסטינית הופפולי בעתיד, ואנחנו יכולים לחשוב על תהליך של צמיחה ושל גידול, כאשר הפיתוח המרחבי והפיתוח הכלכלי הוא תנאי בסיס להסדר הפוליטי. אנחנו כל הזמן עובדים הפוך. קודם נחזה הסדר פוליטי, אחר כך נראה מה כלכלי ומרחבי. ופה אני רוצה להציע הצעה הפוכה. בואו נלך ונפתח את הרשת הזאת, ונפתח אותה עם הרשות, ובהמשך אולי אפשר לפתח אותה גם עם ירדן וגם עם מצרים, ואולי נחזיר את ישראל לתפקיד שהיא הייתה בו בעבר, אין פה שום דבר עתידני, זה לא 2048, זה בדיוק התקופה של לפני 2000 שנה. צומת מעבר שמשרת את המזרח התיכון כולו. תודה רבה. הורידו אותנו, מושב הזה הוריד אותנו לקרקע. המושב הבא, שיהיה מושב מרתק, וידון בחברה משילות ודמוקרטיה. מבטיח שיהיה עוד מעניין. 10 דקות הפסקה, ונחזור.